פרק ז. וזו תורת האשם, קודש קודשים הוא. במקום אשר ישחטו את העולה, ישחטו את האשם, ואת דמו יזרוק על המזבח סביב, ואת כל חלבו יקריב ממנו, את העלייה ואת החלב המכסה את הקרב, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת, על הכבד, על הכליות יסירנה. והקטיר אותם הכהן המזבחה, איש של אדוני אשם הוא. כל זכר בכהנים יאכלנו, במקום קדוש יאכל, קודש קודשים הוא. כחטאת כאשם, תורה אחת להם, הכהן אשר יכפר בו, לא יהיה. והכהן המקריב את עולת איש, עור העולה אשר יקריב, לכהן לא יהיה. וכל מנחה אשר תאפה בתנור, וכל נעשה במרחשת, ועל מחבת לכהן המקריב אותה, לא תהיה. וכל מנחה ולולה ושמן וחרבה, לכל בני אהרון תהיה איש כאחיו. וזאת תורת זבח השלמים אשר יקריב לאדוני. אם על תודה יקריבנו, ויקריב על זבח התודה חלות מצות בלולות בשמן, ורקיקי מצות משוחים בשמן, וסולת מורבכת חלות בלולות בשמן. על חלות לחם חמץ יקריב קורבנו, על זבח תודת שלמיו, ויקריב ממנו אחד מכל קורבן, תרומה לאדוני, לכהן הזורק, את דם השלמים לא יהיה. ובשר זבח תודעת שלמיו, ביום קורבנו יאכל, לא יניח ממנו עד בוקר, ואם נדר או נדבה זבח קורבנו, ביום הקריבו את זבחו יאכל, וממוחרת והנותר ממנו יאכל, והנותר מבשר הזבח, ביום השלישי, באש יישרף. ואם האכול יאכל מבשר זבח שלמיו, ביום השלישי לא ירצה המקריב אותו, לא יחשב לו פיגול יהיה, והנפש האוכלת ממנו עוונה תישא. והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל, באש יישרף. והבשר כל טהור יאכל בשר. והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים אשר לאדוני, וטומאתו עליו, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, ונפש כי תיגע בכל טמא, בטומאת אדם או בבהמת טמאה, או בכל שקץ טמא, ואכל מבשר זבח השלמים אשר לאדוני, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר בני ישראל לאמור, כל חלב שור וכסף ועז לא תאכלו, וחלב נבלה וחלב טרפה יעשה לכל מלאכה, ואכול לא תאכלוהו. כי כל אוכל חלב מן הבהמה אשר יקריב ממנה איש של אדוני, ונכרתה הנפש האוכלת מעמיה, וכל דם לא תאכלו בכל מושבותיכם לעוף ולבהמה. כל נפש אשר תאכל כל דם, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, המקריב את זבח שלמיו לאדוני, יביא את קורבנו לאדוני מזבח שלמיו, ידיו תביאנה את אישי אדוני, את החלב על החזה יביאנו, את החזה להניף אותו תנופה לפני אדוני. והקטיר הכהן את החלב המזבחה, והיה החזה לאהרון ולבניו. ואת שוק הימין תיתנו תרומה לכהן מזבחי שלמכם. המקריב את דם השלמים ואת החלב מבני אהרון, לא תהיה שוק הימין למנה. כי את חזה התנופה ואת שוק התרומה לקחתם את בני ישראל מזבחי שלמהם, ואתן אותם לאהרון הכהן ולבניו לחוק עולם מאת בני ישראל. זאת משחת אהרון ומשחת בניו, מאישי אדוני ביום הקריב אותם לכהן לאדוני. אשר ציווה אדוני לתת להם ביום מושכו אותם,
מאת בני ישראל חוקת עולם לדורותם. זאת התורה לעולה למנחה ולחטאת ולאשם ולמילואים ולזבח השלמים, אשר ציווה אדוני את משה בהר סיני ביום צוותו את בני ישראל להקריב את קורבניהם לאדוני במדבר סיני.